בראשית דבריי, ברצוני להודות על ההזדמנות שניתנה לי להרצות בכנס זה שנערך לכבוד הפרופסור צבי זוהר. ההרצאה הקצרה שעשה הערב מבוססת על מחקר שלי שנעשה בעידודו ובתמיכתו של חתן הכנס, ועל כך תודתי. הרב חיים דוד הלוי נחשב לאחת הדמויות הרבניות המקוריות והמעניינות ביותר, שחיו ופעלו בישראל במאה ה-20. הוא פרסם כ-30 כרכים בתחומי ההלכה וההגות, ומאות מאמרים בכתבי עת שונים. על ייחודו עמדו כבר מלומדים רבים, והתמונה המצטיירת היא מעניינת ומורכבת, כפי שציינו צבי זוהר ואבי סגי. הרב חיים דוד הלוי היה אישיות מרתקת ומורכבת. הוא שילב מחויבות דתית מסורתית ושמרנית עם פתיחות כלפי העולם הרעיוני והמציאות האמפירית כמות שהם. הוא התמודד באופן מקורי עם מציאות זמנו ומקומו, והוא לא ראה סתירה בין מציאות מודרנית ותורת ישראל. הרב נולד בירושלים בשנת 1924 למשפחה ספרדית, בן להורים שעלו מטורקיה לישראל. מורו המובהק, הרב הראשי הספרדי הראשון לציון, הרב בן ציון חי, בן ציון מאיר חי עוזיאל, עודד את תלמידו ללמוד פדגוגיה ושפות זרות. בפסיקותיו שאף הרב ליישב את הפרקטיקה עם ההלכה, ולא אחת הוא נקט בעמדות הלכתיות ייחודיות שהציבו אותו בבדידות מסוימת בעולם הפסיקה. כמו כן, בכתיבתו ההלכתית המקורית השכיל הרב לשלב בין פסיקה משפטית סטנדרטית להצגת תשתית רעיונית. כמורה הלכה הוא הדגיש את העיקרון שמערכת התורה והמצוות איננה הלכה קפואה. ותועה לך מאוד כל החושב שההלכה היא קפואה ואין לסטות ממנה ימין ושמאל, אלא אדרבה, אין גמישות כגמישותה של ההלכה. רק בזכות גמישותה של ההלכה יכול היה עם ישראל בכוח חידושים רבים ומועילים שחידשו חכמי ישראל לדורותיהם ללכת בדרך התורה והמצווה אלפי שנים. בטרם אגש לבחון את גישת הרב להיסטוריה המקראית ואת הלקחים המעשיים שיש לדידו להפיק ממנה לדורנו, אציג את תפיסתו העקרונית לגבי מהותם של לימודי ההיסטוריה. לשיטתו, ללימודים אלה נודעת חשיבות רבה, והוא אף רואה בכך מעשה המבסס את האמונה. ויתרה מזאת, הרב אף מעלה עיסוק זה לרמה של קיום מצווה. ומצווה מפורשת היא, אף שלא נמנתה בכלל תרי"ג מצוות. בשירת האזינו, אשר עליה נאמר, כי לא תשכח מפי זרעו, נאמר, זכור ימות עולם, בינו שנות דור ודור, שאל אביך והגדך, זקניך ויומרו לך. כי אומר, התבונן על כל מה שאירע לאבותיך ואבות אבותיך, משנות דור ודור, ובזמנים שלא היו ספרי היסטוריה, שאל אביך והגדך, זקניך ויומרו לך, וגומר. זו החובה לעיין באירועי ההיסטוריה. ברם, חרף חשיבות לימוד ההיסטוריה, מתאים הרב שהתורה איננה ספר היסטוריה בדיוק כפי שהיא איננה ספר מדע. ולכן לדידו, במידה הוא מצוי בתורה חומר היסטורי, הוא לא נועד במקורו לשמש ללימוד ההיסטוריה לשמה, אלא לחילופין, הוא נכתב לשם הפקת לקחים. הרב מצר על כך שעם ישראל לא התייחס ברצינות יתרה ללימוד תולדותיו, וכפועל יוצא מכך, הוא לא למד מאומה משגיאות העבר, ולכן חרב המקדש פעמיים. מבחינת מקורותיו מסתבר שהרב הלוי למד על ההיסטוריה של תקופת המקרא לא רק מהספרות ההיסטוריוגרפית שבספר הספרים, כגון ספרי שמואל, מלכים ודברי הימים, אלא גם עיון בספרי הנביאים. לדבריו, הספרות הנבואית מצביעה על שורש הרע בהתנהלות הפסולה של העם בתקופת המקרא. לטעמו, הכישלון ההיסטורי של עם ישראל תמון באי הצלחתו להביא את עצמו לדרגה של ממלכת כהנים וגוי קדוש. לשיטתו, השגת הקדושה הינה מטלה התלויה בקיום הברית בין האל לעמו, שמשמעה בשור המעשי התנהגות מוסרית הנגזרת
מהמוסר האלוקי. מכאן עולה שקדושת עם ישראל הינה בעיקרה חובה תורנית שיש למלאה, קרי צו קטגורי, יותר מאשר עניין אימננטי, היינו קדושה מובנית. במאמר גילוי דעת, אחד מני רבים שפרסם בעיתון הצופה, הביא הרב את הפסוק מספר דברים, וישכון ישראל בטח בדד עין יעקב. לטעמו, הדבר מלמד שעם ישראל ישכון לבטח רק כאשר מעשיו יהיו הגונים ומתוקנים בשל שמירת בריתו עם אלוקיו. במקום אחר גורס הרב שהצרות הרבות בספירה המדינית שניחתו על ממלכת יהודה בימי המלך אחז נבעו מכך שהעם ומנהיגיו לא הפנימו רעיון חשוב זה ופנו לפתור את מצוקת ממלכתם במישור המדיני. השקפה זו נגזרת מתפיסתם של נביאי הכתב והיא שכונתה בשעתו על ידי הפילוסוף וחוקר המקרא מרטין בובר נקודת מבט תיאופוליטית. זאת משום שהיא מצביעה על הקשר הישיר שבין יחסו של העם למוסר האלוקי לבין גורלו בזירה המדינית. לפיכך מתאים הרב שמבחינה אופרטיבית לאור הניסיון ההיסטורי משימתנו שעל הפרק היא לנסות ולהקים כאן בימינו ממלכת כהנים וגוי קדוש. ובאשר להשקפתו של הרב בעניין חוקי ההיסטוריה, כאן מצינו דבר מעניין. בספרו המוקדם בין ישראל לעמים הוא התייחס לאופיו של מדע זה. ההיסטוריה היא אחד המקצועות הסתומים והמעורפלים ביותר, והרבה דיות נשפכו לבירור מעמיק של תופעותיה הסמויות, שבמקצועות אחרים שחוקיותם ברורה במידה מסוימת, קיימת אפשרות מדעית לתחום תחומים, לגלות סיבות, להסביר תופעות ואף לדעת את סיכויי העתיד. ואילו בהיסטוריה שנוי הדבר במחלוקת. אציין שגישה זו קרובה לעיקרון של התפיסות בפילוסופיה של ההיסטוריה המקובלות כיום, המביאות בחשבון לא רק את הכוח ההיסטורי, הדטרמיניזם, אלא גם את האקראיות ואת עקרון אי-הוודאות האנושי. אולם דומה שבשלב מאוחר יותר שינה הרב במעט את דעתו, בכותבו שמטרתו של הנרטיב ההיסטורי היא בין היתר לגלות את חוקי ההיסטוריה ולפענח את צונות העתיד. בכל מקום, במאמר קצר שפרסם בעיתון הצופה, כתב הרב שחוקי ההיסטוריה המקובלים אינם חלים על עם ישראל. וזאת משום שעם זה רחוק מבחינת תרבותו משאר העמים, כפי שציין בלעם בן באור. הן עם לבדל לישכון ובגויים לא התחשב. במקום אחר הוא ציין שאי ההתחשבות בגויים משמעותה הלכה למעשה שמירה על אורח חיים תורני הייחודי לעם ישראל. ולדידו, אין לגזור ממנה בהכרח הוראה להתנהלות במערכת הבינלאומית. לכן, לשיטתו, על מנהיגי העם לגלות הבנה למצב המדיני ולא להתגרות בעמים גדולים. ככלל, הרב צידד בגישה הפרוגרסיבית אופטימית, המצביעה על השתפרות הדורות לאורך השנים. כפועל יוצא מכך הוא קבע שדורנו שאיננו נגוע בחטא העבודה הזרה, טוב ללא ספק מזה של אנשי ממלכת יהודה מימי הבית הראשון. וברוח זו הוא ראה בחזונו את האנושות כולה כצועדת לעבר ערכי השלום והצדק שעליהם דיברו כבר נביאי ישראל. לאחר שהצגתי את גישת הרב ללימודי ההיסטוריה הכללית והישראלית, אציג כעת את המקום החשוב שתפסו תולדות ישראל בתקופת המקרא בהגותו. בשל מגבלות הזמן לא אעסוק כאן בתקופת האבות והנדודים במדבר, אלא אתמקד בתקופת המלוכה המקראית. תקופה זו זכתה להתייחסות נרחבת כבר בספרו הראשון בין ישראל לעמים. הספר התפרסם באמצע שנות ה-50 בתקופת המלחמה הקרה, שבין הגוש המזרחי בהנהגת ברית המועצות לגוש המערבי שבהנהגת ארצות הברית. או אז התחבטה מדינת ישראל הצעירה בשאלה במי מבין הגושים עליה לצדד. ואכן, בסוגיה זו המליץ הרב שקברניטי המדינה ינקטו למען ביטחונה בקו מדיני של בידוד. מדיניות מעין זו קוראת למעשה לצמצום משמעותי של מעורבותה של המדינה בזירת היחסים הבינלאומיים. אציין שכ-15 שנים מאוחר יותר בספרות דת ומדינה השתמש הרב בביטוי נייטרליות, נייטרליות שמשמעו התעלמות מהקונפליקט וניהול קשרים רגילים עם שתי המדינות היריבות, מבלי להיות מעורב באימות. כדי לבסס את דבריו, הביא הרב הלוי את דברי הנביא הושע ששלל את תמרוניה של ממלכת ישראל הצפונית
בין המעצמות מצרים לאשור. ויהי אפרים כיונה פותה אין לב, מצרים קראו, אשור הלכו. זאת ועוד. הרב גם מתייחס בכתביו להיסטוריה של ממלכת יהודה. וכאן הוא הביא את דבריו של הנביא ישעיהו שניבא בימי המלכים אחז וחזקיהו, ואשר קרא להותיר את הממלכה הקטנה מחוץ למערבולת הבינלאומית. הרב הדגיש את ניסיונותיו של הנביא להניע את חזקיהו מהצטרפות למחנה המצרי וממרד באשור. אולם המלך שלא שאל לעצה נבואית זו כמעט וגרם במדיניותו לאובדן הממלכה בימי מסע סנחריב. הרב מציין בדבריו שממלכת יהודה שניזוקה קשות ממסע העונשין האשורי שרדה אך בנס. והלקח שנלמד מכך הוא שלמרות ההצלה הפלאית במדיניות החוץ, אסור לסמוך על הנס. בנוסף, הוא מציג את ניסיון התערבותו המיותרת של יושיהו במאבק המצרי בבלי, דבר שהביא למות המלך והידרדרות הממלכה. לדעתו, יושיהו ומלכי יהודה האחרונים היו אמורים להישמע לעצת הנביא ירמיהו ולקבל עליהם את עול מלכות בבל, וזאת מבלי להסתבך במאבק הכוחות הבין מעצמתי. את גישתו בעניין מסכם הרב הלוי. קריאה אפילו שטחית בספר מלכים מלמדת שלאשור בבל לא הייתה כל מטרה להחריב את ירושלים ומקדשה, להגלות את עמה ולהחריב את ממלכת ישראל מכל וכל. מלכי ישראל בשגיאותיהם המדיניות, בלוקחם חלק פעיל במאבק שבין הצפון לדרום על השלטון באזור, הצטרפו למרד בראשות מצרים נגד בבל וגרמו לחורבן ארצם ועמם. כאשר לא הסכים יהויכין, צריך למצוא יהויכין, מלך יהודה לבוא בעול בבל, אשר זה עתה הכניע את המצרים ושלטה על כל המרחב הים תיכוני, החל למעשה חורבן ירושלים. ובמרד השני של צדקיהו היה חורבן שלם. הכל היה, ברצון השם, עקב חטאות מנשה, אך העונש התגשם בעקבות משגה מדיני. אכן, אלמלא המרד בבבל, לא הייתה ירושלים חרבה. מעניין שהרב באופן מתוחכם מצביע על סיבתיות כפולה לחורבן הבית הראשון. המישור הראשון הוא המישור המטה-היסטורי המצוי בתורת הגמול המקראית הנובעת מהמוסר האלוקי, עניינם של חטאות מנשה. ואילו המישור השני, האנושי, שלפיו מסתבר ששגיאות בניהול מדיניות החוץ הן שהגשימו את גזירת העונש שנגזרה משמיים. מכאן הוא מסיק שעל מדינת ישראל המודרנית להפיק את הלקחים ההיסטוריים ולהימנע ממדיניות של כריתת בריתות בזירה הבינלאומית. את התובנה הוא מסמיך על גישתם התיאופוליטית של הנביאים, שהיא לדעתו גם הגישה הריאלית ביותר מבחינת המעשה המדיני הרצוי. יש לנו עוד סוג שאין לו מקור בהלכה, אבל יסודות ומקורות רבים יש לו בתנ"ך, בסיפור דברי ימי עמנו ובנבואת נביאיו וחוזיו. זו ברית הצטרפות לגוש מדינות לשם הגנה או התקפה. לברית מסוג זה התנגדו נביאי ישראל ביתר חריפות, ועל כל פנים, כשאין השעה דוחקת ומצריכה זאת במיוחד, ומכל שכן, כשהדבר גורם הפרת ברית ושבועה קודמים אף שהוטלו בהכרח על ישראל. ניתן להבחין שבסיפה של דבריו קובע הרב שחתימה על בריתות תחת לחץ מחייבת בכל מקרה. וכדוגמה בולטת הוא מציג את האיוולת שבמרידת הושע בן אלה, אחרון מלכי ישראל באימפריה האשורית. באופן דומה הוא מצביע גם על סיכלותו של צדקיהו, אחרון מלכי יהודה, שפר את הברית שקראת עמו נבוכדנצר הבבלי והביא בכך לחורבן המקדש. מכאן גוזר הרב שמעשה אבות סימן לבנים, ועל מדינת ישראל הצעירה יש להימנע מבחינה מדינית מהסתמכות ומהסתמכות. נושא שעליו מתעכב הרב הלוי הוא המאורע המכונן של חורבן בית המקדש הראשון בידי כוחות בבל בשנת 586 לפני הספירה. לדבריו, המורדים בתקופת הבית הראשון ואף בתקופת הבית השני סמכו את ידיהם על האמונה שירושלים ומקדשה, מקום גילוי השכינה, לא יחרבו. גישה זו אף מוצגת במגילת איכה. לא האמינו מלכי ארץ וכל יושבי תבל כי יבוא צר ואויב בשערי ירושלים. לדבריו, רעיון הרי אסון זה עמד בניגוד משווע לעמדתם של הנביאים ושל החכמים. וכדי לבסס את שיטתו כנגד המצדדים בטענת חסינות העיר ומקדשה, הוא חוזר לאירוע של שבירת לוחות הברית בידי משה עקב מעשה העגל. לגישתו של הרב הלוי, מעשה השבירה לא נבע מכעסו של משה, אלא השלכת הלוחות הייתה קודם כל עניין חינוכי.
הרב מתבסס בדבריו על דעת רבי מאיר שמחה, הכהן מדווינסק, בפירושו משך חוכמה, המציין שאין ללוחות קדושה עצמית, היינו אימננטית. ולכן, בשעת הפרת הברית במעשה העגל, הוסרה קדושתם וניתן היה לשוברה. הדבר מלמד לדעתו על גזרה שווה שלפיה גם בית המקדש יכול להחרב. ומכאן הוא למד שבני ישראל לא ידעו להעריך בשעתו את כוחו של החטא. ובשר לשאלת סוגי החטאים שהביאו לחורבן הבית הראשון. כאן הוא מביא את הגמרא המקשה מדוע חרבו שני המקדשים. מקדש ראשון מפני מה חרב? מפני שלושה דברים שהיו בו, עבודה זרה, גילו עריות ושפיכות דמים. אבל מקדש שני, שהיו עוסקים בתורה ובמצוות ובגמילות חסדים, מפני מה חרב? מפני שהייתה בו שנאת חינם. ללמדך ששקולה שנאת חינם כנגד שלוש עבירות, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. לאור זאת הרב מדגיש שלדברי חכמים חטאי העם בתקופת הבית הראשון היו בעיקר בתחום שבין אדם למקום, ולא בתקופת הבית השני בתחום שבין אדם לחברו. אך אם נתמקד לענייננו בדברי ימי הבית הראשון, נבחין שהרב מצביע במספר מקומות בכתביו על סיבות נוספות לחורבן. השחיתות החברתית, שנאת החינם בדומה לבית השני, ההסתמכות על כוחה של החרב וזניחת הברית, ואי הבנת המציאות ההיסטורית. ואת שורש הרע על התופעות הפסולות הללו, הוא מוצא בתופעת ההתבוללות שבעתיה עם ישראל לא הלך בדרכי תורתו. לדעתי, הדגש על חטא ההתבוללות וחשיבותה של האחדות בכתבי הרב, מלמדים על כך שהרב הלוי קרא בדברי ימי ישראל של ההיסטוריון בן המאה ה-19, צבי היינריך גרץ. האחרון, שהשתייך לזרם ההשכלה המתונה, הדגיש פעמים רבות בהציגו את תקופת המקרא, את כשל ההתבוללות ואת חשיבותה של האחדות. ואך טבעו שסוגיות אלה היו בנפשו של ההיסטוריון בתקופת ההשכלה. השפעת דברי ימי ישראל של גרץ העולה במספר מקומות בכתבי הרב הלוי אינה מפתיעה לדידי. וזאת משום שהרב מביא גם מובאה מספרו של רבי נתן קרוכמל, מורה נבוכי הזמן, שכמחברו אף הוא נמנה על זרם ההשכלה האמצעי המתון. נושא אחרון שבו הטפל קשור לתופעת הקנאות, ולכן הדיון יפלוש גם לתקופת ימי הבית השני. כאן ניתן לראות בעליל שהרב סלד מתופעה זו, וכך בהתייחסו למעשה הקנאות של פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, הסביר הרב שמידת הקנאות שלילית היא בעיקרה. והעם, בחושו הבריא, אינו אוהב מנהיגות קנאית, אלא לחילופין הוא מעדיף מנהיגות שדווקא עושה שלום בישראל. ומכאן הוא מנסח את התובנות המעשיות האנטי-קנאיות הנגזרות מכך לדורנו. ולכן גם בזמננו דרושה הבנת המציאות, וזו גדולתה של מנהיגות לאומית היודעת למזג אמונה גדולה ביעדים הלאומיים יחד עם הבנת המציאות, ולדעת עד לאן להרחיק לכת מול רצונן של מעצמות גדולות. וזהו מצבה של ישראל היום. את הגישה האנטי-קנאית מאמת הרב עם דוגמה היסטורית האמורה להוכיח דווקא את ההפך המוחלט, והיא הצלחת מרד החשמונאים. הצלחה שהיוותה תקדים חשוב ביניהם של סיעת הקנאים, של סיעות הקנאים בימי המרד הגדול, ערב חורבן הבית השני. כאן קובע הרב בהחלטיות שלא ניתן לגזור גזרה שווה בין שתי הסוגיות ההיסטוריות. אומנם החשמונאים נהנו מנס, אך יש לזכור שהאימפריה שמולה מרדו, האימפריה הסילבקית, לא הייתה בסיעה וסבלה מקשיים רבים מבית ומחוץ. ולעומת זאת, המצב בימי המרד הגדול מול רומי היה שונה בתכלית השינוי. וזאת משום שהפעם מדובר היה במרד באימפריה שנמצאה בשיא עוצמתה, ולכן ההתקוממות כנגדה כמוה כמעשה של התהדות. ומכאן מזהיר הרב הלוי מהסקת מסקנות נמהרות ופשטניות הרואות במרד החשמונאים מרד כנגד המציאות ההיסטורית שצלח. לעניות דעתי, כותב הרב, יש סיכון בגישה כזאת בהבנת מרד המכבים, ומלבד זאת היא אף אינה נכונה. הלא, גם המורדים ברומאים האמינו בכל ליבם באמונה עמוקה שירושלים לא תיפול והמקדש לא ייחרב לעולם. גם בימים האחרונים למלחמתם הנואשת ברומאים האמינו כי נס יתרחש והתערבות אלוקית תציל את ירושלים ומקדשה. והנס לא קרה. ירושלים חרבה ומקדשה עלה באש. והסיבה שזה היה מרד כנגד המציאות. לסיכום, בהרצאתי הראיתי שתולדות ישראל בתקופת המקרא תפסו מקום נכבד בהגותו של הרב חיים דוד הלוי, והן תפקדו כעבר שימושי.
בדבריו הדגיש הרב את מורכבותו של המחקר ההיסטורי ביחס לתחומי דעת אחרים, ולפיכך ראינו שכדי לרדת לעומקה של ההיסטוריה המקראית, הוא עיין בספרים ההיסטוריוגרפיים, אך גם בספרות הנבואית, ואפילו בספריהם של משכילים מתונים שחקרו את התקופה. לפי השקפתו, שהושפעה מהתפיסה התיאופוליטית, הוא הצביע על הזיקה שבין שמירת הברית שבין האל לעמו לבין מצבו של עם ישראל בזירה המדינית. כמו כן, בדומה לנביאים, שלל הרב הלוי את מעורבות ישראל באימותי המעצמות הגדולות. ומכאן הוא קרא לשמור על מדיניות של התבדלות או לפחות של ניטרליות. אולם לטעמו, כאשר מעצמה זו אחרת כופה ברית על שליטי העם, אזי חובתם לקיימה. הרב הדגיש בכתביו את זרע הפורענות הטמון במידת הקנאות, וביקר על פניו מנהיגות חדורת אמונה, אך כזו שאינה מורדת כנגד המציאות. ועוד נוכחנו לדעת שמסקנותיו ההגותיות של הרב הלוי עברו לעתים אי אלו שהם שינויים לנוכח השתנות הנסיבות, וזאת בדומה לגישתו ההלכתית שהצגתי בראשית ההרצאה. תודה רבה. טוב, תודה. יש שאלות בנוגע לשני הדוברים שהיו? אוקיי. אז אחרון אחרון חביב, ומכיוון שאני גם משפטן, אז במקרה הזה אני אנקוט בכלל שלקוח מהמשפט הרומי, אבל הוא מופיע גם במשפט הישראלי, סעיף 41 בפקודת הנזיקין, שנקרא דבר מדבר בעד עצמו. אני לא ארחיב פה בהקדמות ובתיאורים, וצבי, בבקשה.